וואי, סורי, אני במוד, מה זה מוזר, ואני כאילו לא מצליחה להגיד את מה שאני רוצה להגיד, ופשוט יוצא לי שלשול מילולי כזה, אז אם זה סרטון סופר חופר, אם כן, הסליחה. אפילו את זה לא הצלחתי להגיד. היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום עשיתי לכם סרטון שלל עם כל הקניות של הרגע האחרון שעשיתי, כי למי שלא יודעת, השנה, למעשה החל מהיום, היום ה-1 בינואר 2019, ומהיום אני לא קונה שום דבר חדש. אם אני אתכם לראות במה מדובר, אני אקשר את הסרטון פה למעלה ובתיבת המידע, ואם אתן כבר יודעות או שלא אכפת לכן פשוט ואתן רוצות לראות מה קניתי, אז פשוט תמשיכו לצפות. חוץ מדברים שהם כזה שונות שעשיתי כהכנה לשנה הזאת, כל מיני בדים ודברים כאלה של פרויקטים שאני ארצה לעשות, עשיתי בעצם שלוש הזמנות של ביוטי, אפשר לקרוא לזה. הראשונה היא מבי, רשת בי, שהגיעה לארץ ורציתי להיות, להשתתף בחגיגה, והזמנתי לי כמה דברים. אז הדבר הראשון שהזמנתי זה הסטיק הקטנטן הזה מקטריס, שהוא ממש קטן. קוראים לזה Insta2Go Blur Stick. אני כאילו דחסתי אותו פנימה, אבל הוא פשוט הגיע כזה כשהוא מנותק לחלוטין מהבית שלו. וזה פשוט מין סטיק, כן, סטיק לפנים, שזה פריימר, זה כל מה שמקבלים פחות או יותר, כאילו מקבלים ממש מעט חומר, אבל נראה לי שגם צריך להשתמש במעט חומר. השתמשתי בו פעם אחת בינתיים, עשיתי את המדריך ללוק הזה עם רוב הדברים החדשים שקניתי, וסורי, אבל שכחתי לשים אותו, אבל זה פשוט סטיק כזה שקוף, והוא דווקא מאוד דק כזה, הוא לא מעמיס חומר. חשבתי שזה היה נחמד אולי פשוט לשים את זה באזור של הנקבוביות, כי אף פעם לא היה לי ממש פריימר ממלא נקבוביות. ואני חייבת לציין שאני לא משתמשת בו על בסיס יומי, כאילו אין לי כוח לאקסטרה צעד הזה, אבל נחמד לי שיש לי אותו. זה כל מה שיש לי להגיד על זה. זה לא בדיוק ביקורת, זה לא כאילו ריוויו על כל הדברים שקניתי, חלק עדיין לא יצא לי להשתמש בהם בכלל. זה פשוט השלל. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני שקניתי מקטריס זה הפודרה הזאת, זה ה-Prime and Fine Mattifying Powder, Waterproof, Transparent. זה פשוט פודרה שקופה, היא נראית מאוד מאוד לבנה כזה. תכלס לא מאוד מאוד לבנה, בז'. זאת פודרה כזה מאוד מאוד דקה, שזה נחמד. אני אוהבת פודרות שנותנות מראה מט במיוחד מתחת לעיניים שלי, כי יש לי את השקיות כזה. שהן פשוט תמיד שם, ובגלל שהחלק הזה כזה שקוע, אז אני מרגישה שכשיש לי פודרה שהיא יותר מט באזור הזה, אז זה פחות בולט. אני מחבבת אותה, אבל היא כן קצת יבשה לי בתקופה הזאת של החורף, אבל אם שמים כזה שכבה כלילה, אז כן, זה מקבע היטב וזה מט. אני חושבת שהדבר שאני הכי אהבתי מכל ההזמנה הזאת, זה המוצר הזה, זה הברונזר Take Home the Bronze, Anti Orange Bronzer בגוון אוליבר של חברת The Balm. זה, השתמשתי בו גם במדריך הקודם שלי וגם במה שעליי עכשיו בעצם, והוא ממש, יש לו אחלה גוון, הוא לא כהה מדי, למעשה זה הכי בהיר מכל הגוונים שהם מציעים, אז לי הוא אחלה, אפשר כזה לבנות אותו ולא צריך לחשוש מכתמיות, הוא מתשטש נורא נורא יפה והוא נראה מאוד טבעי. ואני ממש מחבבת אותו ואני ניגשת אליו על בסיס די יומיומי. הדבר הבא שקניתי זה האודם הזה של קטריס מסדרת המט, האולטימט מט. זה בגוון 50. אני לא יודעת אם ראיתן את שלל האיפור שלי, את הסרטון הזה, אבל כבר שם דיברתי על זה שאני רוצה גוון כמו פם של קולורפופ שפשוט התקלקל לי לפני שהספקתי לסיים אותו. אז אני מרגישה שזה כזה גרנג'י והוא נותן וייב מאוד מאוד דומה. אני הלכתי איתו כבר פעם אחת והוא דהה עליי בסדר, אבל כאילו, אתן רואות, הוא כזה, אם משהו נוגע בו, יחסית לגוון מאוד כהה, הוא לא מאוד מחתים. וכאילו שמתי לב, פתאום הסתכלתי בשירותים כזה שהקו שפתיים שלי, כאילו כנראה עשיתי ככה או משהו, וזה פשוט קצת מין נמחק מאזור מסוים. אבל הוא כן מת. הוא כן נשאר יפה אם לא נוגעים בו, והוא כן מאוד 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 נוח על השפתיים. אז זה פשוט היה ברמה של לשים לב ולחדש וזהו, שם זה נגמר. אבל הוא כן יכול לראות קצת פאצ'י עם כזה נוגעים ומתעסקים וזהו. כאילו לא מט כזה שנשאר במקום. וקניתי עוד אחד מהסדרה הזאת שלדעתי השארתי אותו בעבודה. אז זה בגוון 50, קניתי גם את גוון 20, שזה פשוט ניוד קריר כזה, ורדרד. ממש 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 חמוד, אני די חורשת עליו, הוא בגלל שהוא קצת יותר בהיר, אז אם נוגעים וזה, כאילו הוא דוהה בצורה קצת יותר חיננית, והוא יחסית למט, הוא לא מדגיש את היובש על השפתיים, אני ממש, ממש אהבתי את הסדרה הזאת, גם את זה. כאילו אני ממש ממליצה, ואם אתן מוצאות גוון שאתן אוהבות, אז הפורמולה היא אחלה. אבל אתן רואות, זה כזה, זה פורמולה שהיא מאוד
כאילו אפשר כזה לטשטש את זה על השפתיים, וכאילו אפילו זה מה שעשיתי בשירותים, פשוט כזה מין מרחתי את זה עם האצבע, וזה כבר נראה יותר טוב. והדבר האחרון שקניתי בהזמנה הזאת, זה עוד שני אודמים של קטריס. אני אף פעם לא ניסיתי אודמים של קטריס, וחשבתי אולי נקנה מסקרות וזה, אבל כאילו תכלס כן התנסיתי במסקרות של קטריס, והן מעולות. ואולי המסקרה הבאה שאני אקנה תהיה שלהם, אבל כאילו לא רציתי כזה להמיס סתם. אז בעצם קניתי את הפורמולת מט, שני שפתונים, ואת הפורמולה הזאת, שזה הפריזמקרום, גם פה קניתי שני שפתונים, וזה פשוט שפתונים מטליים. אז הבהיר יותר שקניתי הוא בגוון 20, שקוראים לזה קופרצ'לה, מקסים. כן, נעשה לכם סוואץ' למה לא, וזה פשוט, כן, זה מין גוון קטמטם כזה, מבריק, כי זה מטלי. והגוון השני הוא קצת יותר כהה, זה בגוון 0.60, רסטי רוז, וזה נראה ככה. זה גוון שהוא קצת יותר מין חום כזה, עם ברקס גלגל, מין וייב מאוד שזיפי. איתו הלכתי, עם השני עדיין לא הלכתי, הלכתי איתו עם יום איפור כזה מאוד מינימלי, וממש אהבתי את הלוק הזה. אני לא כזה אוהבת שפתונים מטליים, במיוחד שהם מאוד כזה עשירים, אבל בגלל שאלה הם לחוטיים כאלה, לא יודעת, זה כאילו נותן וייב חמוד כזה. כאילו יש מצב שאני לא אשתמש בהם הכי הרבה בעולם, אבל אני אוהבת את זה שיש לי את הגיוון הזה, כי שני אלה, אין לי עוד משהו כזה באוסף, וזה כאילו לא משהו שקל לי להגיד, כזה יש לי אוסף די נרחב, אם לא ראית, אני העליתי סרטון אוסף האיפור שלי, ויש לי הרבה שפתונים, רובם של קולור פופ, אז כאילו להגיד שקניתי מוצר שאין לי עוד כמוהו, זה כזה, זה ביג דיל, אוקיי? אז אני אוהבת את זה שיש לי אותם, ונראה, אולי אני אתאהב מהם בהמשך. זה כל מה שהזמנתי מבי. ההזמנה הבאה הייתה מקולורפופ. זו הייתה הזמנה יחסית צנועה מקולורפופ. אני אומרת יחסית צנועה. הזמנתי את השפתון הזה בגוון Dream Date, שזה בגימור קרם, זה מה שיש עליי עכשיו. זה פשוט ניוד, חום כזה. אני לא יודעת למה אני עושה סוואץ', כי זה מה שליטרלי יש עליי עכשיו. אני מאוד אוהבת את הפורמולה של ליפיסטיקס, ואני אוהבת את האריזה הזאת, היא ממש חמודה. חזרה את זה לקופסה כדי שתראו אותי פותחת את הקופסה, ג'יזס. השפתון הבא שהזמנתי זה השפתון הזה, זה הלק ליפסטיק מהקולאב עם שיילה, שזה יוטיוברית אמריקאית שאני לא כזה עוקבת אחריה, אבל היא עשתה כמה שיתופי פעולה עם קולורפופ שהם היו מאוד מוצלחים בעיניי, וזה הדבר היחיד שקניתי. זה שפתון בגוון אני כאילו, אני חושבת שככה אומרים את זה, כי מעיתים את זה, או-או-יו-יו-יו-יו, סימן קריאה. וזה ניוד קטמטם, זה הגוון הזה שפה, אני כמעט שמתי אותו היום, אבל כאילו הוא קצת יותר זוהר שאני מתה על זה, אבל בהתחשב במה שהולך לי על העיניים כרגע, אני החלטתי ללכת על משהו קצת יותר מתון. הזמנתי גם שתי צלליות דחוסות בודדות, שתי אלה ששתיהן עליי עכשיו. אז הקאה יותר זאת Backstage, זאת כחול מט מאוד מאוד יפה ופיגמנטית, מתשתשת מהמם. זו הצללית היחידה שיש לי כאילו בגזרת המט, ובחצי הפנימי של האפף יש לי את הצללית הזאת, Baseline, שהיא כחול כאילו על הצד הסגלגל יותר כזה, עם ברק נורא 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 יפה. כל שאר הדברים שהזמנתי היו מוצרי גבות, אז הזמנתי את הג'ל לגבות הזה, זה השקוף, קוראים לזה Brow Boss Gel, וזה, כן, מה שיש עליי עכשיו, זה שקוף, זה מין לבנוון כזה, אבל ברגע שמברישים את זה קצת, זה יוצא שקוף, והגבות לא מרגישות כזה נוקשות או דביקות או שום דבר כזה, זה פשוט משאיר אותן במקום, אבל זה, כאילו זה אפילו מעבה אותן כזה טיפה, אבל זה לא כמו ג'ל השיער שזה כזה דביק וקשה. אז חמוד, אהבתי. והדבר האחרון שהזמנתי מקולורפופ היו שני פורנות גבות, מהסיבה הפשוטה שלא כל כך הייתי בטוחה באיזה גוון אני אהיה, והאמת ששניהם עובדים עליי. אז זה הגוון הבהיר יותר הוא בגוון קול קוקו, והגוון הקהה יותר הוא בגוון בלק אנד בראון, שזה מה שיש עליי עכשיו, וזה פשוט עיפרון גבות ממש אחלה, מאוד מאוד פיגמנטי ומאוד קרמי, ואם אתן כמוני, שאתן לא כזה רגילות לעשות את הגבות שלכן על בסיס יומיומי, אז מאוד קל כזה כאילו להגזים איתו, אבל אני מצאתי שאם שמים קצת יותר מדי, אז אפשר פשוט לקחת את הצד של המברשת ולהבריש את זה קצת, ואז עם קונסילר כזה לנקות מסביב, וזה סבבה, אבל כאילו אני עדיין לומדת אותו. אבל הגוונים עצמם הם ממש ממש טובים, והאמת ששניהם עובדים לי, אז כשבא לי יום קצת יותר קליל עם הגבות, אני משתמשת בבי יותר, והיום למשל אני מקה יותר, ושניהם אחלה. ההזמנה האחרונה שקניתי הייתה קצת פזיזה.
בעצם היו כזה כל מיני מבצעים של החגים ודברים כאלה, ואולי קצת בגלל שידעתי שאני לא הולכת לקנות את הדברים במשך שנה שלמה, אני מצאתי את עצמי קצת משוטטת ומחפשת מה לקנות. שאם אתן מזדהות עם זה, אז תיכנסו דחוף לסרטון שהסברתי את האתגר שאני עושה השנה, של שנה ללא הקניות, אבל בכל אופן קניתי את זה. זה בגודל של הראש שלי. זה הבמבם קרים של סול דה ג'נרו, ביגי ביגי במבם קרים. זה גרסת ה-500 מיליליטר, אני אפתח את זה והראה לכם. 10 מתוך 10 על האריזה, זה נראה ככה. שוב, בגודל של הפרצוף שלי בערך. כאילו יש לי את הקטן יותר או את הרגיל של ה-150 מיליליטר, שהוא עלה איזה 90 שקל. וזה ה-500 מיליליטר, כלומר פי יותר משלוש מזה, על קצת פחות מ-200 שקלים, עלה 190 שקל. אני נורא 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 אוהבת את הריח שלו, ואני מאוד אוהבת את איך שהוא נספק בגוף, והאמת שבקיץ הוא קצת יותר טוב לי, עכשיו אני קצת יותר אדחה את השימוש בו, שמש כזה בשמנים שיש לי וזה, כדי שבאמת יהיה לי אותו לרוב הקיץ כזה, בעצם לרוב 2019, כי כולנו יודעות שהחורף זה עכשיו, עוד חודש כבר לא יהיה חורף, ואז ניכנס לקיץ הארוך של ארץ ישראל. וזה הגיע עם גלשן קטן, שאיתו אני אמורה כזה להוציא חומר, לא יודעת, זה ממש מצחיק אותי. אולי כשאני אגיע לסוף אני אשתמש בדבר הזה, ואולי אני אתן את זה לכלב שלי, נחיה ונראה. אני הולכת להחזיר את זה לקופסה. אז זה כל מה שקניתי, כהכנה בעצם לשנה שלמה ללא קניות. אני יודעת שחלק מהדברים פה הם קצת מיותרים, כזה שני גוונים של מוצרי גבות וכל הדברים האלה, אבל לא יודעת, כאילו באמת שמצאתי את עצמי משוטטת ומחפשת מה לקנות ואיך כזה למלא את החרדה הזאת, שזה כבר מראה לכן על איזושהי בעיה שיש לי, שאני מחפשת מה לקנות ומחפשת איך להתחדש ואיך כזה, לא יודעת, למלא את זה, כמו שאמרתי. אני מצטערת אם דיברתי יותר מדי, אני במוד כזה לא רהוט מספיק, ואני אומרת כל דבר עם הרבה יותר מדי מילים. אז תכתבו לי אתן בתגובות מה חשבתן על המוצרים, אם יש לכם שאלות על מוצר כלשהו. את הלוק הזה, אגב, עשיתי בעיקר עם, כאילו עם רוב מהמוצרים, כל מה שיכולתי להכניס מהמוצרים החדשים, הכנסתי ללוק הזה, אז המוצרי גבות והמוצרי עיניים והכל. זהו, אז אם אהבתם את הסרטון, תעשו לו לייק, זה מאוד מאוד משמח אותי, ואם עוד לא יצא לכם להירשם, עכשיו זה זמן מעולה להירשם לערוץ שלי, נחמד פה ממש. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא.